סובב אדום ירוק. גם בוגר. כמה זמן זה לקח? יותר מדי. לא יודע מה יותר מדי, פעם ראשונה אתם עושים כך בריאים. המופע שלי, שאתה רוצה להם אחרי זה בריאים, נראה לי טוב מאוד. אתה חבר את עצמם. יופי, הנה הנופת. איתי, רגע, אני רוצה לראות. זה טוב. הוא טוב מאוד, נכון. קצת נותן להם להירגע. כן, נכון, נכון. Okay. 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 20 minutes the last transmitter took.